טוב, אנחנו נתחיל את השיעור, אנחנו נעבור בקצרה על הפרק, נתמצת את הדברים הכתובים בפרק, כי אנחנו נמצאים בפרק י"ח. אז פה הכתובים מתארים לנו כאן את אהבת יונתן לדוד, שהוא פושט את מדיו ונותן אותם לדוד. אנחנו רואים כאן בפרק גם כן את התגובה של אנשים למה שהיה במלחמה. היכה דוד, היכה שאול באלפיו ודוד ברביבותיו, מה שמעלה את כאבו, לא את כעסו, את כאבו של שאול. כואב מאוד על הדבר הזה. הנושא העיקרי כאן בפרק שנדבר עליו זה הנושא של הבנות, הבנות של שאול, שהוא משדך אותם לדוד, או יותר מאשר משדך אותם, הוא מקדש אותם. יש כאן קידושים של הבנות, בהתחלה את מירב הגדולה, אחר כך את מיכל הקטנה, כאשר שתיהן בסופו של דבר נסרות לאנשים אחרים, בהתחלה מירב לאדריאל המחולתי, ככה בפרקים הבאים גם את מיכל. לכל פנים, מצד שאול, המצב של הקידושים האלה של הבנות לדוד, זה מין תואנה מסוימת כדי שדוד ימות במלחמה. הפלישתים יפגעו בדוד, לא הוא בעצמו. כמובן, שאול מאוד כואב את הסיפור הזה, שקורה עם הנשים, בפרט זה שהוא זה שדאג לנשים כל הזמן, בנות ישראל שאול בחיינה, הוא דאג לנשים שבעליהם הולכים למלחמה, נותן להם פרנסה, נותן להם מהשלל, נותן להם תכשיטים, ודווקא הנשים הללו הם כאילו מערכים כביכול את דוד יותר מאשר אותו. אבל אנחנו נתמקד בנקודה של הבנות של שאול. אנחנו רואים פה שתי נקודות שחוזרות על עצמם בשתי הבנות. וננסה להבין את הנקודה הפנימית השייכת לעניין. הדבר הראשון, את שתי הבנות הוא קידש במלחמה נגד פלישתים. בהתחלה הוא אמר, אשר יכה את הפלישתית, כן? יאשרנו מלך עושר גדול ויתן לו לאישה. כאשר דוד מכה את גוליית, אז עכשיו בעצם היה צריך לתת לו את הבת, ומדובר על מירב. וגם הפעם השנייה, שאחרי שכבר מירב ניתנת למישהו אחר, אז אומר לו שאול לדוד, כן, אם תכה 100 פלישתים, תן לי 100 ארונות פלישתים, אז אני אקדש לך את הבת. את הבת שלי במאה עולות פלישתים. עוד פעם, הנקודה של מלחמה בפלישתים כחתים צל הקידושים של דוד עם הבנות שלו. שאלה, מה זה אומר? מה משמעות הדבר? וכמובן, נקודה שנייה, הנקודה שנתינת הבנות לאחר. מה... עוד פעם, זה חוזר בשתי הבנות. הוא מקדש לו את הבת שלו, בסוף נותנת לו מישהו אחר. מה זה אומר? מבחינה רעיונית, המצב המוזר הזה שקורה כאן עם הבנות של שאול המלך. אז אולי תחילה נשאל את השאלה, איך זה יכול להיות בכלל ששאול המלך, אחרי שהוא מקדש את הבנות שלו, את מירב, רק אחת מיכל, לדוד, הוא נותן אותן למישהו אחר. יש את איש. שאול כבר מצדיק, הוא לא מזלזל בדברי תורה ומה שהוא עושה על פי סנהדרין. הגמרא בסנהדרין, בדף י"ט, עוסקת בנקודה הזאת. מביאה כאן ג' אפשרויות לגבי תפיסת הקידושין הללו של מירב ושל מיכל. הנקודה הראשונה שאמרו, בעצם הנישואין של מירב היו בעצם קידושין במלווה. זאת אומרת, המלך אמר, אני אשרנו עושר גדול, ואת ביתו אני אתן לו לאישה. וכאילו הוא חייב כסף לדוד, ובסכום הכסף הזה, כאילו דוד
יקדש את הבת. זה מלווה. קידושים לא תופסים במלווה. צריך נתינה ממש, ולא למחול על חור. אבל יש שיטה אחרת שאומרת, כן, הקידושים באמת תפסו. קידושי מרב תפסו. יש שיטה בגמרא שתפסו קידושי מרב. איך הם תפסו? דוד המלך הסכים לדבר הזה, איך זה תפס? אפשר לקדש בהנאה. הנאה של מחילת מלווה, על פי ההלכה, זה תופס. האם יש כאן קידושין במלווה או בהנאת מחילת מלווה? אולי זה הוויכוח בין שאול לבין דוד, ככה מפרשים רוצים לומר את העניין. אבל שאול אומר, לא, לא תפס, ולכן הוא נותן את זה למישהו אחר. קידושי מיכל, פה הוא כבר אמר לו, במה עולות פלישתים? מצד שני, יש כאן מלווה, מלווה ופרוטה. האם דעתו על מלווה, דעתו על פרוטה, דינים הלכתיים. בגמרא גם דנים בדבר הזה. או יכול להיות שזה נקרא, ברור שהקידושים תופסים, אבל מקדש אותה במאה עולות פלישתים, אולי זה דבר שלא שווה פרוטה. או אולי זה כן מה שווה פרוטה, חזה לשונר ונקלבה. כאילו דינים הלכתיים בדבר הזה, האם הקידושים תפסו או לא. אבל יש שיטה שאומרת, בוודאי הכל תפס. ודוד קידש את שתיהם, ונשא את מיכל אחרי מות מרב. זה גם שיטה בגמרא שם. ואיך זה יכול להיות? מרב ילדה 5 בנים. איך הכל זה נכנס בתוך הזמן של שאול שמלך? הרי נשואי מיכל היו בחייו של שאול. יש דיונים, הדברים האלה, דיונים מעשיים, איך פורטים את הבעיה. אבל זה לא הנושא שלנו כאן, הנקודות המעשיות. איך זה יכול להיות? איך זה קורה? אלא הנקודה הרעיונית שעומדת מאחורי הדברים. יש שיטה מעניינת שלא כתובה בגמרא, כתובה במדרש. איך ייתכן באמת שאחרי שדוד מקדש גם את מרב וגם את מיכל, נותנים את הבת המקודשת למישהו אחר? במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה למדבד, כתוב ככה. תאבד דוברי כזב, איש דמים ומרמה יתאב השם. מי זה האנשים האלה? דוברי כזב, איש דמים ומרמה. מדבר בדואג ואחיתופל, שהיו שני גדולי הדור. בתורה. זה התיר גילוי עריות ושפיכות דמים, וזה התיר גילוי עריות ושפיכות דמים. שנאמר באחיתופל, בוא אל פלגשי אביך. ושפיכו דמים באחיתופל, אני אבוא אליך, אקה אותו, כן, את דוד. אחיתופל אומר, אני אקה את דוד. יתיר שפיכו דמים ויתיר עריות. וגם דואג אותו דבר. יתיר שפיכו דמים באנשי נוף, וגם עריות. איך יתיר? אשמח מה יתיר? אמר לו, דואג לשאול, וכי יש אישות לדוד, הלא הוא מורד במלכות וחשוב כמת. וזו הייתה נקודה מאוד מעניינת, שסנהדרין בזמנו פסקו את הדבר הזה. כלומר, מי שעומד למות, נחשב כאילו הוא מת. כל העומד להישרף כשרוף דמי. כל העומד למות, כאילו שהוא כבר מת. אשתו היא כבר אלמנה. ולא אשת איש. דוד מורד במלכות, וזה היה באמת שקר וחזב. דוד לא מרד במלכות, אבל ככה שכנעו אותו, את שאול שדוד מורד במלכות. נראה את זה הלאה, מהפרקים הבאים, זה חורז כמה נקודות, וחוזר על עצמו כמה פעמים, ששאול רואה את דוד כמורד במלכות. וממילא אין לו אישות, הוא עומד למות, הוא כמו מישהו כבר מת כבר. אשתו היא אלמנה, אפשר למסור אותו למישהו. מעניין הדבר שגם דוד המלך, לכאורה, השתמש באותו פסק ההלכה. איפה? גם בעניין של מרידה במלכות, אצל אביגיל. דוד טבע את אביגיל. אשת איש. ואומרת לו, ולא תהיה לך זאת לפוקה. מה היא אמרה לו בדבר הזה? אמרה לו, עדיין לא יצאה טבעך בעולם. אתה
לא יכול לדון אותו, את נבל, כמורד במלכות. דוד דן אותו, רצה לדון אותו כמורד במלכות, את נבל, ואז אשתו מותרת. מה, הוא עדיין חי, יש את איש. אבל יש פסק של הסנהדרין. כי מי שעומד למות, נחשב כאילו הוא מת. ואביגיל, מה אומרת לו? היא לא אומרת לו שזה לא נכון. היא אומרת לו, אי אפשר לדון את בעלה הנבל כמורד במלכות. עדיין לא יצאתי ממך בעולם. אבל אם באמת זה היה כן, אז הוא נחשב, אין לכן עמי, בעצם נחשב כמת ואשתו אלמנה. בכל פנים, זה ודאי היה מאוד נבזי, מאוד ורע מאוד, מה שהדואג והחיתופל אמרו על, על דוד ביחס לשאול, מה שדיברו על, על שאול. אי אפשר לדון אותו כמרד מלכות ולהרוג אותו בגלל זה ולהתיר את, את, את מרב ואת מיכל, כמו שאומרת הגמרא, מקיש מרב למיכל, מה זו בעבירה, פלטי, גם פלטי וגם אדריאל, מחולתי, לקחו את נשותיו של דוד בעבירה. טוב, אנחנו ננסה אבל להבין את ה... מה עומד מאחורי הדברים הללו, איך זה קורה, הדבר הזה, שבעצם שתי הבנות של שאול שניתנו לדוד, בעצם ניתנות למישהו אחר. יש שאירו על כך, על מיכל, אירו על כך במין חיוך, שמיכל היא האישה היחידה בתנ"ך, שכתוב עליה שהיא עבד בעלה. כתוב פעמיים בפרק שלנו שמיכל ותאהב את דוד, פעמיים. פעם לפני שהתחתנה, פעם אחרי שהתחתנה. זו האישה היחידה בתנ"ך שכתוב עליה את הדבר הזה. כן, אז ודאי זה, אי אפשר לומר את זה, כן, ודאי כל נשות ישראל הצדיקות, ודאי שהקשרות, ודאי שאהבו את בעליהן. אבל, על עוד דבר הוא. למה כתוב בעיר על כך? זה לא מוזכור על אף אישה. כן? דווקא פה אצל מוזכר פעמיים אצל מיכל, שהיא אהבה מאוד את דוד. מה המשמעות של הדבר? במדרש שוחר טוב, כתוב ככה. טובים השניים. מי הם טובים השניים? זו מיכל בת שאול ויונתן. שהיו אוהבים את דוד. אז גם הנה אח שלה, יונתן. כתוב, אהב את דוד מאוד, כמו שראינו גם בפרק פה, נתן לו את מדיו. בהמשך היא אמרה לו, אתה תהיה מלך, אני אהיה לכאן למשנה. וגם מיכל אהבה אותו. מיכל מילתה את דוד מן הבית, זה מה שהוזכר בהמשך, ויונתן מבחוץ, גם זה בהמשך, הציל אותו. שניהם הצילו את דוד מאבא שלהם, שרצה להרוג אותו. וחוט המשולש לא במהרה ינתק, זה עם ישראל, שנאמר, וכל ישראל ויהודה אוהבים את דוד. יש פה איזה חוט משולש, מיכל, יונתן וכל ישראל, שאוהבים את דוד. יש פה משהו מאוד מיוחד, אהבה מיוחדת. אפילו כתוב כאן בהמשך כאן, מיכל נקראת עגלה. השישי להתרעם לעגלה אשת דוד. למה נקרא שמה עגלה? זה כינוי עגלה הייתה בת מיכל. למה? מה עגלה אינה מקבלת עול בצווארה. אף מיכל לא קיבלה את העול של אבא שלה, של שאול. אהבה את שאול וקינטרה את אביה. מה זה בעצם אומר? זאת אומרת, הקשר הזה שראינו כאן שכולם אוהבים את דוד, חוץ על משאול והאסונים שלו, אבל יש נקודה פנימית. ראינו שיש קשר בין בנימין לבין יהודה. חייב להיות קשר בין בנימין לבין יהודה. בנימין, הייחוד של בנימין שהוא צדיק, כמו יוסף.
דומה ליוסף. וצריך שיהיה קשר בין הצדיק לבין המלך. התורה, הדרך של התורה הייתה לחבר את הצדיק והמלך. למה? כי הצדיק עומד ביסוד החיים, בנקודה הרוחנית, והמלך עומד בהורדה של מלכות השם בארץ. הוא נוגע בנקודות החיצוניות של החיים. אם אין לו צדיק לידו, שיזן אותו וישמור עליו, מבחינה רוחנית, יש חשש שהמלך יסטה מהכיוון. לכן רואים בספר מלכים מה שקרה למלכים. ואם תרצו, אפשר לראות את זה בצורה בולטת אצל שלמה המלך, שנשא נשים נוכריות. ומתי הוא נשא אותם? אחרי מותו של שמעי בן גרה. שמעי בן גרה היה משבט בנימין. אמנם היה גדול הדור, והיה רבו של שלמה המלך. שלמה הרג אותו בעורמה כדי לקיים את מצוות אביו, ודוד היה חייב להרוג אותו, כי אסור למלך למחול על כבודו, כי זה כבוד שמיים. אז אולם נשבע לו, אז אמר לשאול לעשות את הדבר, אמר לשלמה לעשות את הדבר בצורה חכמה. ורק אחרי ששלמה הרג את הרב שלו, שמעי בן גרה שהיה גדול הדור, הוא נשא את הנשים המלוכיות, הוא חטא בנשים המלוכיות. לא היה לו את הצדיק לידו, לא היה לו את בנימין לידו. בנימין הוא צדיק כמו יוסף. יוסף הוא צדיק יסוד עולם. בנימין הוא צדיק בבחינת ארץ ישראל, כמו ראינו בנימין, הוא בן ארץ ישראל. קשור למלך. לכן בנימין ויהודה יש להם קשר מאוד מיוחד. אחד ערב על השני. שניהם הולכים יחד, למרות שמתפצל את המלוכה, 10 שבטים, אבל בנימין הולך עם יהודה. גם הנחלה שלו היא סמוכה, בית המקדש, ירושלים. סמוכים יחד. שאול אלמלא שחטא, זה מה שהיה צריך להיות. מה היה קורה אם שאול לא היה חוטא? הרי המלוכה צריכה להגיע לדוד, בכל מקרה. שאול היה ממשיך לחיות, הוא לא היה מת אחרי שנתיים וחצי. היה ממשיך לחיות. מאריך ימים, כמלך, באיזשהו שלב הוא היה צריך להעביר את המלוכה הלאה. לבן שלו, ליונתן, או יונתן כבר נותן את המלוכה ישירות לדוד. הוא יודע שהתפקיד של בנימין אולי להיות משנה למלך, לא להיות מלך. זה אמור לקרוא. רק שאול, בגלל חטאו, מקנה בדוד וקורא כל מה שקורה. הוא מתנגד לדוד ומחפש את נפשו של דוד. אבל באופן טבעי, יונתן, שלא חוטא, מרגיש שבאמת המלוכה אשר ידי דוד. ואומר לה, אני אהיה משנה לך. וגם מיכל, הבנות שלו, מיכל ומרב, הן מבינות את העניין. לכן באופן טבעי, המלכות והבנות של המלך מגיעות לדוד המלך. יש במהר"ל בנצח ישראל, הוא מדבר על העניין הזה של על אגדות החורבן. מה בגיטי מדברת על חורבן של ביתר. ביתר נחרבה על שקה דריספק, על הייצול של העגלה. היו נוטעים ארז לבן ותורניטה לבת. וזה היו גדלים יחד איתם. היו מתחתנים, היו עושים איזה חופה. סיפור של בת המלך, אבל נשבר שם משהו בעגלה, הם קטצו שם ואז באו כולם והיכו אותם. ואמרו לה, לקיסר, היהודים מרדו בך. אומר שם המהר"ל, דווקא הבת של המלך. כי הבת של המלך עומדת יותר תחת המלך מאשר הבן. הבן הוא מלך לעצמו. עכשיו הוא יורש עצר, אבל בהמשך הוא יהיה מלך. הבת יותר מגלמת את הכוח של המלך, של האבא שלה. לכן, יש בת תלמיד חכם,
אין מושג שנקרא בן תלמיד חכם. אולי הוא בן, שהוא בעצמו תלמיד חכם. אבל מושג של בת תלמיד חכם, זה מושג שנלמד דווקא על הבת, כי היא עומדת ויותר מייצגת את, את האבא. לכן הבנות של שאול הן בעצם שאול, במובן החיובי שבו שהוא אינו חוטא. והם נשארים בקשר הזה. ומה כל המגמה הייתה? כל המגמה הייתה של המלוכה, של עם ישראל, כן? מלכות שאול בפרט. כי ראיתי אומר הקדוש ברוך הוא את עם ישראל שהוא תחת, מתענה תחת פלישתים. הפלישתים, המגמה שלהם הייתה לבטל את המלכות של, של עם ישראל. זו המגמה של פלישתים הייתה. כמו שראינו זה כמה פעמים. ולכן, כאשר שאול נותן את הבת, את הבנות שלו לדוד, ומארס אותם במלחמה של דוד בפלישתים, זה בעצם אומר לו, הנה שהיחס שהמלכות שלי ושלך עוברת דרך זה קודם כל, להקות את פלישתים ולהקים את מלכות ישראל. זה בעצם המגמה הייתה בדבר. וגם אם שאול מתכחש לכל העניין, בסופו של דבר, החיבור הזה הוא קיים. יונתן, מיכל וכל ישראל, קחו את המשולש, בגלל שדוד הוא מלך ישראל. דוד מלך ישראל חי וקיים. הוא חי וקיים בגלל שהוא כולל את כל ישראל. כמו שעם ישראל חיים וקיימים לעד, ככה דוד המלך הוא חי וקיים לעד, בצד החיבור שלו לכל ישראל. וזה כאילו האהבה שנוצרה שמעידה על חיבור פנימי אמיתי, שהוא הנה זה, דוד הוא המלך האמיתי של עם ישראל, כן? אז כל ישראל קולטים את הדבר, וגם יונתן וגם מיכל וגם מירב מבינות את הדבר. ובגלל ששאול מתכחש לעניין, לקשר הזה, מתכחש לקשר הזה, לכן הבנות שלו כאילו נמסרות לאחר, שלא כדין. אבל, אבל החיבור האמיתי הוא חיבור נצחי, כמו שאמרנו, וזה בעצם בא לידי ביטוי בפרק הזה.